איך מטפלים בדה-פרסונליזציה ודה-ריאליזציה? האם זה בכלל ניתן לריפוי? יש טיפול בדה-פרסונליזציה ודה-ריאליזציה? או שאני אצטרך להיתקע ככה כל החיים? האם אני משתגע? האם זה שיגעון? האם זו מחלת נפש? בואו נעשה פתיח קצר ונתחיל. שלום וברוכים השבים לערוץ היוטיוב שלי. אני ברדדי ואני מאמנת להתמודדות עם חרדה, דיכאון, דה-פרסונליזציה ודה-ריאליזציה. והיום בסרטון אני רוצה לדבר על האם אנחנו משתגעים ובעצם מה הפתרון לדה-פרסונליזציה ודה-ריאליזציה, התחושה הזאת של הניתוק. אם אתם לא יודעים מה זה דה-פרסונליזציה ודה-ריאליזציה, מוזמנים להיכנס לפלייליסט בערוץ שלי, יש שם הסבר והרבה מידע לגבי דה-פרסונליזציה ודה-ריאליזציה. אני רוצה היום לדבר בעצם על איך מטפלים בזה, מה השיטה לטפל בזה, והאם בכלל אפשר לטפל ולרפא את זה לגמרי סופי. אז קודם כל התשובה היא כן. אם אתם לא יודעים, אני בעצמי סבלתי מדה-פרסונליזציה ודה-ריאליזציה, ולכן אני מכירה את התופעה הזאת. הייתי בתוך זה, אני מכירה עוד אנשים שהיו בתוך זה, כי גם אני הייתי בקבוצות הפייסבוק, והייתי בקשר עם כל מיני אנשים, ואני מכירה עוד הרבה אנשים שיצאו מזה. חוץ מזה, אני עוזרת לאנשים לצאת מזה, אז יש הרבה מאוד אנשים שחוו את זה ויצאו מזה. אז כן, אפשר לצאת מזה. עכשיו השאלה באמת, איך לטפל בזה, איך לרפא את זה. אחת הבעיות המרכזיות עם דה-פרסונליזציה ודה-ריאליזציה זה אנשים שפשוט מפתחים פחד מהתחושה הזו, או מכל מיני דברים שהם מדמיינים לעצמם במוח. מה זאת אומרת? אנשים שפשוט מספרים לעצמם שזו מחלה, כנראה ייתקעו בתוך התחושה הזאת, כי בעצם הם מפחדים מהדבר הזה, הם מבינים שזו מחלה, הם פשוט יושבים ומחכים שיום אחד זה יעבור. ואז מה קורה? הם עושים את הטעות הכי נפוצה. כל בוקר הם קמים והם בודקים, אני מנותק או אני לא מנותק, אני פה או אני לא פה. כל השאלות האלה ככה, כל אחד מהשאלות הטורדניות שלו, שבעצם מציקות לו, הם נשארים בתוך הלופ הזה. ברגע שהם שואלים את עצמם את השאלה הזאת, הם שואלים עם פחד, כי הם מפחדים להבין שהם מנותקים, נכון? הרי השאלה הזאת באה להראות לנו אם אנחנו מנותקים או לא. הם שואלים את השאלה הזאת, את עצמם, ישר על הבוקר, ככה ממש כדי להעביר את כל היום בתחושה הגרועה, ישר על הבוקר, ואז בגלל שהם מפחדים להרגיש מנותקים, הם מרגישים מנותקים, כי מה שמזין את הניתוק זה בעצם פחד. כל רגש שהוא שלילי בעוצמה גבוהה, הניתוק נכנס פה לפעולה. עכשיו, מה זה הניתוק? הדה-פרסונליזציה ודה-ריאליזציה, יש אנשים שפשוט מתייחסים אליו כאיזושהי בעיה, מחלה, הפרעה בפני עצמה. זה לא נכון. צריך להבין, הדה-פרסונליזציה ודה-ריאליזציה זה מנגנון הגנה שהמוח שלנו חייב בעצם לפתוח אותו, בגלל שיש לנו מתחת רגש מאוד חזק ומאוד עוצמתי שאנחנו פשוט לא יכולים להכיל. ברוב המקרים הרגש הוא חרדה. חרדה מאוד גדולה שאנחנו פשוט לא יכולים להכיל אותה. הגוף שלנו ממש כאילו כבר לא יכול לשאת את התחושה הזאת, ולכן המוח יוצר את הניתוק, את הדה-פרסונליזציה ואת הדה-ריאליזציה, על מנת שאנחנו לא נרגיש את החרדה. כך שרוב האנשים שנמצאים בניתוק מאוד חזק לא מרגישים את החרדה, או שלפעמים מרגישים חרדות קטנות. אם אתם מרגישים ממש התקפי חרדה, זה טוב, זה מעולה, זה אומר שהניתוק אצלכם הוא לא ברמה מאוד גבוהה, הוא לא חייב לחסום אתכם לגמרי, כאילו בלוק זומבי, אלא הוא קצת יורד, הוא נותן לכם להרגיש קצת מדי פעם תחושות. זה טוב. זה כמובן עדיין לא מה שאתם שואפים אליו. בואו, אנחנו לא רוצים להתפשר, אנחנו רוצים להרגיש טוב, לחזור לעצמנו, להרגיש את החיים שלנו. באמת אפשר להרגיש את החיים שלנו. כדי לטפל בדה-פרסונליזציה ודה-ריאליזציה צריך להבין קודם כל מאיפה זה מגיע. מאיפה זה התחיל. בעצם מה יצר את זה? עכשיו, יש את מאיפה שזה התחיל ויש את מה שמשאיר את זה. מה שמשאיר את זה רוב הפעמים זה הפחד שאנחנו משתגעים, שאנחנו ניתקע ככה, שאנחנו נשתגע וכל הדברים האלה. עכשיו, כל המחשבות האלה, כל הפחדים האלה הם לא נכונים. כדי לטפל בדה-פרסונליזציה ודה-ריאליזציה, אנחנו צריכים לבטל את הפחדים האלה, ואנחנו צריכים גם לטפל בחרדות. ברוב המקרה מדובר בחרדה. באמת ברוב המקרה מדובר בחרדה, לפעמים מדובר בדיכאון. עכשיו אני מדברת על דה-פרסונליזציה ודה-ריאליזציה לאנשים שהם לא פוסט-טראומטיים. פוסט-טראומטיים זה אנשים שבדרך כלל מקבלים את ההבחנה הזאת מפסיכיאטר,
ובדרך כלל הם חוו איזשהו אירוע מאוד מאוד טראומטי בחיים שלהם, שכמובן הם גם בדרך כלל זוכרים אותו. אני יודעת שהרבה פעמים אנשים שהם בדה-פרסונליזציה ודה-ריאליזציה מחפשים האם הם פוסט-טראומטיים, ומחפשים האם היה להם איזשהו אירוע בילדות, ולפעמים אומרים, כן, פעם עשו עליי חרם, אז אולי בגלל זה. אם האירוע של החרם הוא לא משהו ממש נצרב לכם בזיכרון, ובאותו רגע ממש אחריו התחלתם לפתח כל מיני תסמינים שונים, אז זה כנראה לא קשור לחרם. אז אל תנסו לחפש כל מיני דברים בילדות שלכם, שאולי בגללם פיתחתם את זה, זה לא קשור, אל תתעסקו בזה, בטח ובטח שלא להתעסק בזה לבד, בגלל שכשאתם מתעסקים בזה לבד, יש לכם רק נקודת מבט אחת. אני ממליצה ואתם גם במצב, אם אתם במצב של ניתוק של דה-פרסונליזציה ודה-ריאליזציה, ההיגיון שלכם לא פועל כמו שצריך, ולכן הפרשנות שלכם לאו דווקא תהיה נכונה, ולאו דווקא תהיה מועילה לכם. אל תנסו להתעסק ולנתח דברים לבד. העניין הוא בעצם לעבור הלאה, לא לחפש סיבות למה לבד, אלא להתקדם קדימה, לראות את העתיד. לא להתעסק בפחדים, בחששות, בהתעסקויות, בכל מיני מחשבות טורדניות. טיפולים שיכולים לעזור לזה זה בעיקר טיפולים בחרדות. אם אתם פוסט-טראומטיים ואובחנתם כפוסט-טראומטיים, אז יש טיפולים לפוסט-טראומה. אחד הטיפולים שאני יכולה להמליץ עליו זה שיטת טיפול EMDR, שהיא מוכרת לפוסט-טראומטיים. אם אתם לא פוסט-טראומטיים, כן, פוסט-טראומטיים כמו לדוגמה הלומי קרב, נפגעות תקיפה מינית וכולי. אם אתם לא פוסט-טראומטיים, אז אני ממליצה לכם איך לטפל בחרדות, כי סבירות מאוד מאוד גבוהה שזה התחיל מחרדות. אם זה לא חרדות, זה כנראה דיכאון. בעצם שקעתם לדיכאון, ובגלל שהדיכאון היה מאוד עמוק, לא יכולתם להכיל אותו יותר, ונכנסתם לתחושה של דה-פרסונליזציה ודה-ריאליזציה. אל תתעסקו בלחפש טיפול בדה-פרסונליזציה ודה-ריאליזציה כמו שהוא. ברוב המקרים, 99% מהמקרים, צריך לטפל במה שיצר את זה. ב1% צריך לטפל בדה-פרסונליזציה ודה-ריאליזציה, שזה אומר בעצם לבטל את הפחדים המשניים. הרבה פעמים אנשים עושים אחלה תהליך מדהים עם מטפלת, הכל טוב ויפה, אבל יש להם עדיין פחדים משניים שהם גוררים איתם. שהם אומרים, אולי עדיין אני משתגע, חוויתי תחושה מוזרה, אולי תחזור. המחשבות הטורדניות של הניתוק, שהניתוק מביא איתו. אני בטוחה שאתם יודעים על מה אני מדברת. ואנשים לא מצליחים לבד לפרק את הפחד מהמחשבות האלה. כאילו הם בטוחים שהם היחידים, שהם משתגעים, ושהמטפל או המטפלת שלהם לא באמת יודעים מה זה, כי הם לא חוו את זה, כי הם לא מבינים, כי אולי הפרשנות, הניתוח שלהם, של מה שהם חווים הוא לא נכון. והם פשוט, אף על פי שיש להם שיפור, הם עשו אחלה תהליך, הם תקועים על כמה מחשבות טורדניות, שהם בעצם הפחדים הנלווים. זה לא מה שהיה בהתחלה, זה פחדים שבעצם התחילו להם, המחשבות שהתחילו להם, אחרי שהם התחילו לחוות את הניתוק. בגלל הניתוק, זה פחדים שמגיעים מהניתוק, בגלל הניתוק, פחדים להרגיש את זה שוב, להשתגע, כל הדברים האלה. במקרה הזה צריך לטפל, זה אומר שבעצם המטפל לא יצליח לפרק איתם את הפחד הזה, צריך לטפל בחששות האלה ספציפית. בגלל זה הרבה אנשים באים אליי, כי אני מכירה, ואז אני מצליחה הרבה יותר לעזור להם לפרק את זה. בגלל שגם אני חוויתי את זה, גם אני הייתי שם, גם לי היו המחשבות האלה, כולם. אני משתדלת שלא להגיד את המחשבות, בדרך כלל אני נמנעת, כי אנשים במצב הזה הרבה פעמים מאמצים מחשבות חדשות. אז ככה, אני לא רוצה לתת לכם רעיונות שעוד יפחידו אתכם. כאילו, אל תאמצו עוד מחשבות טורדניות, יש לכם מספיק משלכם. אז, וגם ליד את כל המחשבות האלה, אני שומעת אותם בפגישות אחד על אחד, בהודעות שולחים, בלייבים שאני עושה, בקבוצות פייסבוק. גם לי היו את כל המחשבות האלה וכל הדברים האלה. גם אני הייתי תקועה בתוך הלופים של המחשבה הטורדנית הזאת שכל פעם באה, אימא'לה. ויצאתי מזה. הצלחתי לבטל את הפחד מהמחשבה. מה שצריך לעשות בסופו של דבר זה לבטל את הפחד מהמחשבה. כי אם יש את הפחד מהמחשבה, המחשבה הזאת כל הזמן תבוא. כל הזמן תציק לנו. וכשאנחנו לא נפחד ממנה יותר, היא תפסיק לבוא. צריך לבטל את הפחד מהמחשבה. הרבה פעמים מטפלים שלא חוו את זה, לפעמים לא מצליחים לפרק את זה אצל המטופל, בגלל שהמטופל לא מאמין למטפל, הוא אומר כאילו, קל לו להגיד, כי הוא לא חווה את זה, הוא לא יודע מה זה, הוא לא מבין אותי.
הדבר הזה יוצר איזשהו פער של אמון, אף על פי שאנחנו מאוד רוצים שהמטפל יעזור לנו, קשה לנו באמת להקשיב לו, כי אנחנו כזה, מה הוא יודע? כאילו, מה קראת על זה באינטרנט? מה קראת על זה בספר? אתה יודע את התיאוריה, אבל אתה לא חווה את זה באמת. ה-1% האלה צריכים בדרך כלל לדבר עם מישהו שהיה בתוך זה, שפירק את הפחדים האלה, שיוכל להרגיע אותם ולתת להם ודאות. אנחנו לפעמים במקום הזה הרבה יותר קל לנו לקבל ודאות מאנשים שהיו בתוך זה ויצאו, והם יודעים איך זה מרגיש, והם יכולים באמת לתת לנו מהניסיון שלהם. אז במקרה הזה בסדר, זאת אומרת, אם עשיתם אחלה תהליך מדהים המטפל שלכם ונתקעתם על ה-1%, סבבה. הכל טוב, כאילו, אפשר לצאת מזה. לפעמים אפשר כן לפתור את זה המטפל, וזה מדהים וזה מעולה. ברוב הפעמים, עוד פעם, כמו שאמרתי, 99%, לכו תפלו במקור, הכל טוב, יעבור לכם, תצאו מזה, תרגישו מדהים, תרגישו מעולה, תמשיכו בחיים שלכם. לא צריך להתקע בתוך זה, לא צריך להתפשר לחיות בתוך זה, לא צריך לקבל את זה, לא צריך לקבל איזושהי הקלה ולהגיד יאללה, לפחות אני באיזושהי הקלה, לא. אבל מה שכן, דרושה הרבה מוטיבציה, זה לא פשוט, הרבה מוטיבציה ורצון, בגלל זה אני אומרת, תתחילו טיפול בהקדם, כי ככל שעובר הזמן, המוטיבציה והרצון והתקווה פשוט נעלמים, ואחר כך מאוד, כאילו קשה יותר פשוט להיות בתוך תהליך טיפולי, כי אתם לא שם, כי אין לכם את המוטיבציה. אז ככל שמתחילים לטפל בזה כמה שיותר מוקדם, אפשר למנף את המוטיבציה כדי לצאת מזה כמה שיותר מהר. אז כמו שאמרתי, אני רק מסכמת, אם אתם פוסט-טראומטיים, יש לכם דה-פרסונליזציה, דה-ריאליזציה, עוד פעם תטפלו בפוסט-טראומה. זה מגיע משם, לדוגמה שיטת טיפול EMDR. אם זה התחיל לכם מחרדה, אז זה כנראה שיטת טיפול CBT לדוגמה, ויש עוד כל מיני שיטות טיפול, תחפשו בעצם אנשים שמתמחים בטיפול בחרדה. נגיד NLP יכולה להיות שיטה טובה, אבל אם זה לא מטפל שהוא מתמחה בחרדה, הוא לא באמת יודע מה זה חרדה, ואף על פי שיש לו כלים מעולים ויכול להיות אחלה מטפל, הוא לא ידע איך לטפל בזה, הוא לא ידע באיזה כלים צריך להשתמש. יש גם שיטת טיפול IEMT, יש באמת עוד הרבה שיטות מעולות. אם זה מדיכאון, הייתי ממליצה על פסיכותרפיה, אפשר גם ללכת ל-NLP אצל מישהו שהוא מבין בדיכאון, שהוא מתעסק בזה. גם IEMT האמת יכול להתאים, ויש עוד פעם, יש עוד כל מיני שיטות טיפול. ככה שאפשר לטפל בזה, צריך רק להבין מאיפה זה מגיע. אם אתם לא יודעים מאיפה זה מגיע, מה הגורם, אני ממליצה שתיגשו לאבחון. אפשר לגשת לפסיכיאטר, לעשות אבחון, והוא יאבחן אתכם, אתם פוסט-טראומטיים, אם זה חרדות או דיכאון. לרוב לא מאבחנים בדה-פרסונליזציה, דה-ריאליזציה, אלא מאבחנים את מה שיש מתחת לזה, אבל צריך להתחשב. זאת אומרת, אם אתם מקבלים כדורים מהפסיכיאטר, אם הוא נותן לכם מרשם של כדורים, הוא חייב להבין שיש לכם גם דה-פרסונליזציה ודה-ריאליזציה, כדי להתאים לכם כדור שיתאים למצב שאתם בו. כי חוץ מזה, אם זה התחיל מדיכאון, אז חוץ מהטיפול בדיכאון, חשוב שהכדורים יתאים למצב שאתם כבר בשיא של הדיכאון, שאתם כבר בדה-פרסונליזציה ודה-ריאליזציה, כי יש כדורים שעובדים בצורה מסוימת, שאם אתם בדה-פרסונליזציה ודה-ריאליזציה, זה יעשה לכם לא טוב. אז לכן, צריך להתאים את הכדור. זה הפסיכיאטר מבין, תיגשו אליו, תבואו מוכנים שאלות. אני מקווה שזה עזר לכם להבין שאפשר לטפל בזה, באמת זה ניתן לריפוי. לא צריך להתפשר, לא צריך להתקע ככה, לא צריך לסבול מזה, הכל בסדר. יש כל מיני שיטות טיפול, אני מקווה שזה ככה כיוון אתכם יותר למה לחפש, איך להתייחס לזה. אם זה עזר לכם, תעשו לייק כדי שזה יעזור גם לאחרים. תרשמו לי כאן בתגובות שאלות שיש לכם, ואני אשמח לענות לכם וגם ליצור על זה עוד סרטונים עם מידע. כמובן שאם עוד לא לחצתם יירשם כמנוי, לחצו עכשיו כאן למטה יירשם כמנוי, ונראה אתכם בסרטון הבא. ביי!